איפה אבא? הנה אבא עוד מעט בא, הוא בדרך. אוי. תעשי עם הזה חירות. אבא! איפה אבא? הנה הוא פה. הנה אבא! אבא! הם גמרו? מה? תעשי את זה, תביא עוד איזה 200 שקל, אני צריכה לקנות את זה חצי. שהיא אומרת אפשר? יהיה קצת את נדע. נטע! ביי! כי אני אף פעם לא הייתי שם. שמה לו, אין מה לעשות שם. אז מה? אין מה לעשות שם, בוא נגיד... בואי חירות, בואי! תעשי ככה! אבא פה, חירות! אבא פה, בואי, אבא פה! שנייה, אנחנו נתרגן קודם. זה קרוע. מי זאת חירות? הם דומות. מי זה? הנה איתם! איתם, איך קוראים לך? די. נטע? הוא הלך להביא את גלי. בלילה זה טיול. גלי לא, גלי עדיין לא. אבא! כמה? לא, היא מלאה עדיין, רגע, תמונות אין תמונות משפחתיות כאילו? אנחנו עפים. למה? יש לנו עפים לשמונה. למצווה? לא למצווה, באר שבע. מה זה מצווה? שנייה. אבא! אנחנו רוצים את האוטו שלך היום שאני יאללה, כן? מה קרה? מה, משמע יש לנו אותו? איתם! מבינת הגול. מעולה. איך זה נשיקה לסבתא? יום שני. לא, אל תיקח לה, לא, תחזיר לה. תחזיר לה.